Hi, Ushkulam. Tov lirot atkhem. As usual, I'll start with a few words in English and then we'll move right away to the Hebrew. Anyone who's new here, I'm Chevy from Simply Talk Hebrew, and this is a small project that we started. It's a podcast of good, uplifting news in easy, accessible Hebrew in order to learn Hebrew by listening to happy stuff. So the word of the day is lerafresh. Lerafresh, what's lerafresh? It means to refresh, okay? So the reason I chose this word is because אני מרפרשת. I'm refreshing the pages all the time because of all your wonderful comments and the new subscribers and the likes. It makes me extremely happy and it's really, really helpful. I think YouTube has found us. So there are actually new people here. Hi, new people. Welcome aboard. And I'm extremely, extremely motivated. So thank you so, so much to anyone who's commented so beautifully and subscribed and liked. Please continue. Thank you. Thank you so much. I want to remind everyone that you have subtitles in Hebrew and in English if you need. Hebrew's better, but if you cannot, no shame in using the English. It's also extremely beneficial. In the description down below, there is a link for the text in Hebrew, and after that, also translation in English, if that's helpful for anyone. And there are flashcards for the words. You could review the words from the episode before or after. יאללה, מתחילים. זה סיפור מההיסטוריה, סיפור מאוד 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 מרגש, moving ויפה. אני קצת בכיתי עכשיו, אז אני מקווה שאני לא אבכה כשאני מספרת את הסיפור הזה. בשנה 1945, בסוף של המלחמה, הייתה נערה זה טינג'ר, נערה יהודייה מהונגריה, שהיא הייתה באושוויץ. וקראו לה לילי אברט, ובאו חיילים מאמריקה לגרמניה והם באו, ואחד החיילים הוא היה יהודי, אני כבר בוכה, הוא היה יהודי והשם שלו היה היימן שולמן, והוא רצה לשמח אותה, אז הוא לא היה לו נייר, paper, אז הוא כתב על כסף גרמני, והוא כתב התחלה לחיים חדשים, בהצלחה ובשמחה. והיא, לילי, שמרה את הכסף הזה, והיא שמרה את זה, she kept it, היא שמרה את הכסף עם המכתב הקטן של החייל היהודי, והיא שמה את זה אצלה. אחרי הרבה שנים, הנין שלה, נין זה great grandchild, הנין שלה, שקוראו לו דוב פורמן, הוא מצא את הכסף הגרמני עם הכיתוב של החייל, והוא שם את זה בטוויטר. ודוב כתב בצחוק, הוא צחק, הוא כתב, אני רוצה למצוא את החייל האמריקאי הזה. אני רוצה למצוא את החייל תוך 24 שעות. אבל האינטרנט עושה את מה שהאינטרנט יודע לעשות, והפוסט הפך לוויראלי. הפוסט הזה הוא עכשיו ויראלי, אלפים של אנשים שיתפו ועזרו, ומהר מאוד מצאו מי כתב את הכסף הזה, מי כתב ללילי אברט. והם מצאו שזה היימן שולמן מברוקלין, מניו יורק. הוא היה עוזר של רב מהצבא, from the army של אמריקה, והיה רב חשוב, קראו לו הרב שכטר, והרב שכטר הלך לבוכנוולד ולמחנות אחרות, והוא עזר לאנשים, וזה היה העוזר שלו. העוזר הזה, היימן שולמן, הוא נפטר ב-2013, אבל דוב הצליח למצוא את הילדים שלו, והם עשו שיחה של זום מאוד מרגשת. מרגשת זה moving. המשפחה של לילי דיברה עם המשפחה של דוב היימן. אני מצטערת, אני בוכה, זה סיפור משמח, אבל אני בוכה, סליחה. לילי אמרה, הוא היה האדם הראשון שדיבר אליי יפה.
הוא היה האדם הראשון שהתייחס אליי טוב. התייחס זה, he acted towards me nicely, אחרי כל מה שהיה בחיים שלי, וזה דבר שלא שוכחים. לילי היא הייתה אישה מאוד מאוד חזקה, היא כתבה ספר והיא דיברה עם אנשים ואפילו הייתה כוכבת, כוכבת זה סטאר, אישה סטאר, היא הייתה אפילו כוכבת בטיק טוק יחד עם דוב, עם הנין שלה, with her great grandchild. היא נפטרה בגיל 24, בגיל 100, בשנה 2024, בגיל 100, 100 years old, והיא הייתה עם משפחה מאוד גדולה והרבה הרבה אהבה. והסיפור הזה מראה איך דבר קטן כמו כסף קטן שכותבים עליו כמה מילים טובות יכול לשנות את החיים ולעבור מדור לדור, from generation to generation, גם בזמנים הכי קשים. משהו קטן וטוב יכול לתת תקווה ויכול לבנות גשר, a bridge, לבנות גשר בין אנשים. חדשות טובות מעולם הרפואה, ספציפית במלחמה בסרטן, סרטן זה קנסר. במלחמה בסרטן יש חדשות מאוד מאוד מעניינות, ואנחנו מדברים על חיסון וקסין, על חיסון שהוא לא חיסון רגיל, הוא חיסון נגד סרטן, וזה חיסון מיוחד כי זה חיסון אישי, personal. לכל חולה יש חיסון אישי. ואנחנו עושים, המדענים, the scientists, המדענים עושים עכשיו טיפולים וניסויים, experiments, הם עושים ניסויים וזה נראה מאוד מאוד טוב, וה-FDA כבר מנסה להמשיך, ובעזרת השם עוד מעט זה כבר יהיה לכולם. עכשיו זה ממש ניסויים. אז מה זה? מה זה החיסון הזה? זה ממש משוגע וזה כל כך מיוחד. Basically, מה זה חיסון אישי? לוקחים החולה, יש לו את הגידול, ככה אומרים בעברית tumor, יש לו את הגידול, ולוקחים חלק מהגידול ובודקים. ואז מהגידול הזה עושים את החיסון. מה זה החיסון? שמים חיסון בגוף, והגוף לומד להפעיל את המערכת החיסונית, the immune system, הגוף יודע להפעיל את המערכת החיסונית להילחם בגידול בגלל החיסון. אז basically, לכל חולה יש חיסון מיוחד שהגוף עכשיו יודע בגלל החיסון להילחם, והוא יכול להילחם ספציפית בגידול הספציפי הזה. זה התחיל ממש כבר בשנת 2019, ממש, אבל הוא קיבל סטטוס breakthrough מה-FDA בפברואר 2023, ועכשיו כבר התחילו ויותר מ-1,100 אנשים עברו את זה, וזה נראה מאוד מאוד מבטיח, very promising. למה? זה עוזר טוב מאוד ועושים את זה יחד עם אימונותרפיה, וזה פעם ראשונה בעולם שאנחנו עושים את זה. ובעזרת השם ב-2025-2026 יהיו הפרסומים, outcomes, אני שוכחת את האנגלית שלי, הפרסומים זה, they're gonna publish את התוצאות, the outcomes, ואז אם זה יהיה בטוח, זה יהיה עכשיו חלק מהטיפול הסטנדרטי. כבר באנגליה הם עושים launchpad, הם רוצים שהרבה אנשים שחולים בסרטן יוכלו לקבל את החיסון הזה. כבר עכשיו, בימים האלו, מחלת הסרטן היא מאוד קשה, אבל היא לא הסוף.
בעבר, in the past, בעבר, אם מישהו היה חולה, זה היה הסוף. אבל היום אנשים יכולים לחיות עם סרטן הרבה מאוד זמן, ובעזרת השם החיסונים האישיים האלו יוכלו להיות עוד כלי במלחמה שלנו בסרטן ולעזור לאנשים להיות בריאים להרבה מאוד זמן גם אם הם חולים בסרטן. חדשות טובות מהאינטרנט והעולם. אתם זוכרים את הקורונה? כן, זה היה לא נעים בכלל, אבל בזמן של הקורונה היו מחקרים, research, שהראו שאנשים היו יותר נדיבים, more generous, בסדר? והרמות האלה של הנדיבות, של generosity, הנדיבות, הם עדיין יותר גבוהות. זה מאוד מעניין. אז לפני הקורונה היה נדיבות, לא יודעת, ועכשיו, ב-2024, הם יותר גבוהים. יש יותר 10%, 18% יותר נדיבות, יותר generosity, וגם יותר אומץ, יותר courage. מה זה? אני לא יודעת בדיוק, זה מחקרים, זה גם World Happiness Report אומרים את זה, אבל מה שמעניין זה שבזמן של הקורונה עשו בפייסבוק קבוצה שקראו לזה kindness pandemic, אוקיי? אם רוצים להגיד את זה בעברית, pandemic זה מגפה, מגפה, say after me, לא כיף, אבל פה זה חמוד, מגפה. אם רוצים להגיד בעברית, הייתי אומרת אולי מגפה של חסד, אוקיי? או מגפת חסד. אז זה משהו, אולי אתם מכירים, בשבילי זה חדש. זה היה במרץ 2020, זה היה ממש בזמן של המגפה, של הפנדמיק, ומהר מאוד היו יותר מחצי מיליון, מהר, תוך כמה שבועות, יותר מחצי מיליון אנשים. ומה זה? מה זה מגפה של חסד? אנשים עושים כל מיני דברים והם מספרים, ויש קבוצות קטנות, לדוגמה, kindness pandemic במישיגן, בסדר? או במקום אחר, ואז הם עושים דברים קטנים לשמח אחרים, לעזור לאחרים ולהיות נחמדים וטובים. ולדוגמה, ביפן הייתה אישה שזה ממש חמוד, היא התלבשה, she got dressed, כמו סמוראית, והיא נקטה את הרחוב. אני חושבת שזה ממש ממש חמוד. והיום הם ממשיכים לעשות את זה ולעזור, אפילו שעבר 5 שנים מהמגפה של הקורונה, עדיין אנשים עושים דברים ועוזרים אחד לשני, ובאמת רואים שיש יותר נדיבות, generosity, say after me, נדיבות, נדיבות, יש יותר נדיבות וגם יותר אומץ, courage בעולם. מי ידע? עוד חדשות מעולם הרפואה, חדשות ממש משוגעות. כבר הרבה זמן מנסים מדענים, scientists, מדענים מנסים לעשות לב מלאכותי, artificial. Say after me, מלאכותי. זה artificial. מלאכותי, מלאכותי. אז מדענים מנסים לעשות לב מלאכותי. אם מישהו צריך לב חדש, זה מאוד קשה למצוא לב חדש. צריך לחכות הרבה זמן, צריך מישהו שיש לו גוף דומה, similar, גוף דומה, ולפעמים אחרי ששמים את הלב החדש, יש בעיות והגוף לא מסתדר וזה לא תמיד קל. ומדענים, scientists, מנסים לבנות לב מלאכותי, artificial heart. ובאמת יש חברה שקוראים לה בייבקור, במרץ 2025, באוסטרליה, הוא הלך הביתה עם לב מלאכותי בתוכו,
והוא היה לו את הלב בתוך הגוף 105 ימים. זה 3.5 חודשים, לב מלאכותי בתוך גוף של בן אדם, עד שהוא מצא מישהו שייתן לו לב חדש. וזה מאוד מאוד חשוב בגלל שאנשים צריכים לחכות הרבה זמן ללב חדש. אז עד שהם מוצאים לב חדש אפשר לשים לב מלאכותי, artificial heart. ואולי בהמשך אנשים יכולים לחיות אולי הרבה זמן עם לב מלאכותי. אז עכשיו, ממש עכשיו, ביוני, אחרי כמה ניסויים, experiments, ניסויים קליניים שהצליחו מאוד, בלי שום בעיות, הצליחו והלב עבד, וספציפית מישהו באוסטרליה עם 105 ימים, זה היה ה-C, the epitome, זה היה השיא, אז אנשים עכשיו רוצים להמשיך ולעשות, לבדוק שזה יהיה בשביל כולם ויותר מרק ניסוי. אז עכשיו ה-FDA אמר, זה נקרא Breakthrough Device Designation, זה אומר שיש אור ירוק, מה זה אור ירוק? Green light, בסדר? שיש אור ירוק ואפשר עכשיו להמשיך ולעשות בדיקות ולבדוק, וחושבים שעד 2027 זה יהיה Bridge to Transplant, בסדר? אז זה נקרא אלטרנטיבה זמנית, אוקיי? אלטרנטיבה זמנית ב-2027, ובעזרת השם, אם זה יהיה טוב והכל יצליח, אז עד 2029 זה יהיה Destination Therapy. זה אומר שלא צריך לב חדש. אפשר עכשיו להשתמש בלב המלאכותי. חדשות טובות מכל העולם בממוצע, in average, בממוצע. אני רוצה לדבר על תוחלת חיים, זה life expectancy. יש חדשות טובות. כולם say after me, תוחלת חיים. תוחלת חיים. תוחלת חיים. אז, החדשות הטובות הן שתוחלת החיים עלתה מאז 1990, עלתה ביותר מ6 שנים. וזה עם הקורונה, כי בזמן של הקורונה תוחלת החיים ירדה. ועדיין עכשיו תוחלת החיים היא יותר מ6 שנים. אז זה היה 66.8, 6.8, ועכשיו ב-2025 אנחנו בערך ב-73.5. למה? למה תוחלת החיים עלתה? זה מאוד מעניין, כי יש הרבה דברים בעולם שהם יותר טובים, וזה חשוב לזכור שיש דברים שנהיים, הולכים ונהיים יותר טובים. חשוב לי לזכור. אוקיי, אז מה? יש פחות מחלות מסוכנות, dangerous diseases, פחות מחלות, בעיקר במקומות כמו אפריקה ובאסיה. באפריקה תוחלת החיים עלתה ביותר מ10 שנים. יש ממש שינוי גדול. אז יש פחות מחלות כמו שלשולים, דיאריה ודלקת, infection. אז יש פחות מחלות וזה הורג פחות אנשים, במיוחד ילדים. למה? כי האנשים יותר נקיים והמים יותר נקיים, וגם בגלל חיסונים vaccines. יש גם עוד סיבה למה תוחלת החיים יותר גבוהה עכשיו. הסיבה השנייה, the second reason, זה שיש לנו יותר תרופות, medication, ויותר טיפולים, treatments, יותר תרופות וטיפולים למחלות כרוניות, chronic disease, מחלות כרוניות, לדוגמה, בעיות בלב, לדוגמה, לחץ דם גבוה,
high blood pressure, ולדוגמה סוכרת. אנשים מקבלים טיפול, והם מקבלים טיפול מוקדם ושומרים על הבריאות. ושלוש, סיבה שלישית היא שאנשים יודעים יותר. יש יותר ידע, knowledge. אנשים יודעים יותר על בריאות, אנשים יודעים יותר על תזונה, nutrition, ואנשים יודעים יותר על ספורט. ובהרבה מדינות הבריאות היא יותר טובה, אפילו במדינות עניות. וזה אומר שאנשים גם לא רק חיים יותר זמן, אלא גם חיים יותר בריאים, וגם כשהם בחיים הם מרגישים יותר טוב. אז זה ממש סיום טוב לחדשות הטובות שלנו. תודה שאתם איתנו, אני שבי וזה חדשות אופטימיות בעברית קלה.